חושבים לרכוש רכב? בוודאי עולות לכם הרבה מחשבות. לחברת טרייד מוביל, חברת הטריידין הרשמית של יבואני הרכב, תשובות לכל השאלות. טרייד מוביל, חברת הטריידין הגדולה בישראל, הינה מהחברות המובילות והאמינות בתחום עסקאות הרכב. לא במקרה גדולי יבואני הרכב בישראל בחרו בטרייד מוביל באופן רשמי להיות לחברה המשווקת את רכבי הטריידין של לקוחותיהם. נציגי טרייד מוביל יושבים קבע בסוכניות המובילות על מנת לקלוט את הרכבים האיכותיים ביותר לטובת קהל לקוחות החברה. עובדה זו מאפשרת ללקוחות טרייד מוביל לרכוש במרבית המקרים רכבים מיד ראשונה פרטית, שמורים ומטופלים. בחרנו בחברת טרייד מוביל בזכות המקצועיות, השירות ומעל הכל ההגינות והשקיפות המאפיינים את החברה. אנחנו מאוד מרוצים מהשירות של חברת טרייד מוביל, היא חברה שעובדת ברמת מקצוענות גבוהה מאוד. חברת טרייד מוביל תומכת במחירות שלנו, אנחנו תומכים בפעילויות שלה, והשילוב הזה הוא שילוב בהחלט מנצח. נושא הטריידין מהווה פקטור מאוד מאוד חשוב בעת קבלת ההחלטות של רוכש הרכב החדש. אנחנו מקבלים מענה מאוד מקצועי ואמין מחברת טרייד מוביל. חברת האלקר ממוצבת כיום בחמישייה הראשונה של יבואניות הרכב בארץ. בעזרת טרייד מוביל מבצעת את פעילות הטריידין לשביעות רצוננו, לשביעות רצון הלקוחות, ובעזרתה מצליחים להגיע למספרים הגבוהים אליהם הגענו. בטרייד מוביל מצאנו את רמת השירות, האמינות והמקצועיות המתאימות לסטנדרטים הגבוהים שלנו ושל לקוחותינו. בחברת טרייד מוביל מקפידים על אמינות ושירות מקצועי ללא פשרות. הרכבים שנרכשו במסגרת עסקאות הטריידין עוברים תהליך של הכנה ובדיקות קפדניות בכדי להבטיח שלקוחות החברה יוכלו להנות מרכישה איכותית שמאחוריה יש כתובת אמינה ואחריות. זו רכישה בראש שקט. לאחר תהליך ההכנה והבידוק, מוצעות המכוניות למכירה בסניפי טרייד מוביל ברחבי הארץ. בנוסף, מעניקה חברת טרייד מוביל מענה הוגן וקל במכירה או בהחלפת הרכב שנרכש בעבר על ידי הלקוח בחברה לרכב מתקדם יותר ממלאי הרכבים הקיימים בחברה. חברת טרייד מוביל מפעילה עבור לקוחותיה מוקד לקוחות המעניק מענה מיידי והדרכה מקצועית בכל הקשור לרכישת המכונית. מסלולים מגוונים, מימון מרבי ברכישת הרכב, אופן החזר התשלומים ופריסת התשלומים, ביטחון ברכישה ואפילו התחייבות מצד החברה לרכישת הרכב מהלקוח עוד בתקופת האשראי במידה ויחליט לשדרגו ברכב חדש יותר, ייעוץ ברכישה וכן אפשרות לטריידין עתידי. חברת טרייד מוביל מעניקה ללקוחותיה מענה מלא, וכשהכל נעשה תחת קורת גג אחת, מלאי של כ-1,000 רכבים ממגוון מותגים, מסלולי מימון רבים ומשתלמים, אחריות לרכב הנרכש, אבזור לרכב, רכישת ביטוח ועוד. אז אם החלטתם לרכוש לעצמכם רכב איכותי, יש לכם כתובת. חברת טרייד מוביל. טרייד מוביל. מכונית מהיבואן לצרכן.